ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, ויומר אליו, אברהם, ויומר, הנני, ויומר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, והעלהו שם לעולה, על אחד ההרים, אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו, ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי ויישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק, ויומר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, ויישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. ויומר יצחק אל אברהם אביו, ויומר, אבי, ויומר, הנני בני, ויומר, הנה האש והעצים, ואיה הסה לעולה. ויומר אברהם, אלוהים יראה לו הסה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, ויישם אותו על המזבח ממעל לעצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים, ויומר, אברהם, אברהם, ויומר, הנני, ויומר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה, כי עתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה. ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. ויישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל, אחר נאחז בסבך בקרניו, וילך אברהם, ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו, ויקרא אברהם שם המקום ההוא, אדוני יראה. אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים, ויומר, בי נשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך אברכך, והרבה הרבה את זרעך, ככוכבי השמיים, וכחול אשר על שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו. והתברכו וזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי.